פעם עבדתי ב-AMPM, כסף חרה ופסון לא משהו. בא אליי הבוס, אמר, בואי ניתן לך העלאה, יהיה לך כאן עתיד. ואז הבנתי דבר אחד, על הזין שלי. זה מה שאמרתי לו, אני חותכת, לא מתאים לי החרה הזה. אני הולכת לעשות את זה בגדול. ואז שכבתי עם מי ששכבתי, והנה פתאום אני עיתונאית. טור בגלריה ובפנאי פלוס. הייתם מתים שאני אכתוב עליכם. וגם יש לי את המספר של נינט. טוב חבר'ה, אנחנו חוזרים לתמסך הלוהט לעוד הופעה. הגעתי מערכת תופים מערבים מהחומוס. ותכלס, אם המטרה היא לא להישמע טוב או לשעמם את התחת עם הכדור שינה הזה שנקרא ג'אז, אז זה לא כזה ביג דיל כל הקטע הזה של לנגן. המפתח הפעם מבחינתנו להישאר מרוכזים ולהימנע מפשלות בלתי צפויות. בהופעה הקודמת הגענו סבבה והצלחנו להחזיר לעצמנו את המומנטום. המטרה הפעם היא לשפר את הביצועים, להיות יותר חדים ואגרסיביים כמו שהיינו בפעם הקודמת. אתה יודע על מי נדלקתי בזמן האחרון? יש הרבה מה לשפר, טוני. אני רוצה שתעבוד על המהירות ועל הרגש. על הבלשית, מבלש אמיתי 2. חבצלת, את צריכה גם לשפר את החדות. והיא אפילו לא הטיפוס שלי. הפעם הראשונה ראיתי אותה, אמרתי מה זה. אחרי כמה פרקים, הבנתי שממש עשה לי את זה. אני לא רוצה להאשים אף אחד במצב. לא היינו מספיק מחויבים, וגם לא הצלחנו בדברים הפשוטים. חבל. אז מה, יצאת לה לצאת איתך? עדיין לא. אני שומר אותה לש קטנה בינתיים. נראית בחורה סבבה. בחורה לעניין. באה בטוב. שווה פיצוץ. חבל שאין השער חלק. וגם יש את העניין הזה עם חברה שלי. בדיוק היום נפרדנו וחזרנו, ונפרדנו וחזרנו שוב. ואז פתאום, תוך כדי שהיא מאשנת לי על הפרצוף, הבנתי. אני הולך רחוק. הנה כאן מולי אחת, יפה, מוכשרת, משכילה, ראש פתוח, דעתנית, פמיניסטית, אופנתית. וגם יש לה טור בפנאי פלוס. רק בשביל זה היה שווה להכניס אותה ללהקה. חבל רק שיוצאת עם בילם. עכשיו צריך להסתכל קדימה. אני מאמין שתעשו את ההכנות הנדרשות ותבואו בכושר מבצעי להופעה הבאה. ולהיות הטוני סבלס שכולם רוצים לראות. חבצלת, כדאי שתכניסי קצת כאונס לנגינה שלך. טוני, אם הייתי רוצה שידברו אליי כמו בטירונות, לא הייתי נכנסת לכל הקטע הזה של המוזיקה מההתחלה. אפשר להפסיק לזיין את השכל ולהתחיל לנגן? אז הנה, אל תגידו שחלומות לא מתגשמים. הנה אני, חבצלת. כבר לא רק וסתם עיתונאית חאומנית. עכשיו אני גם מוזיקאית וגם אחת מהחבר'ה. חבצלת, אני מבקש שתתמקדי בשאלות רלוונטיות. אל תשגי אותנו. Outsider, וזה לא עובר. Outsider.